אתמול בלילה, אז עיינתי באיזשהו ספר, זה נקרא לקט שעשועים. כל מיני חידושים מעניינים. טוב, אז אני קורא שם איזה משהו, מתחיל לצחוק. טוב, אשתי רואה אותי, היא לא יכולה לראות שאני צוחק לבד. והיא מבינה שאני לא, קורא בדיחות, כן? היא מבינה שיש פה איזה משהו. למה צחקת? לא משנה, לא משנה. משהו. כשאתה יודע מה קורה לאישה, מתי שאתה אומר לה לא משנה. אתה לא תישן באותו לילה. נגמר. טוב, מה ראיתי שזה גרם לי לצחוק? שמה, בספר לקט שעשועים, הוא הביא אחד מרבותינו הראשונים. הוא כתב שבליל הסדר, כן, ליל הסדר, אם תרצו אני אראה לכם את זה, אלה פלאים, חידוש. הוא כותב שבליל הסדר, כאשר אנחנו אומרים, מצה זו שאנו אוכלים וכולי, אז הוא אומר, מרור זה שאנו אוכלים, אז הוא אומר, אם יש לך מרור על השולחן, תגביה את המרור, תגיד מרור זה. ואם אין לך מרור, תצביע על האישה. ככה הוא אומר, מרור זה. והוא אומר, ולמה? כי כתוב מוצא אני את האישה מר ממוות. אף לבפלא. אז לכן, אם אין לך, אתה יכול להצביע עליה. אלה פלאים. אז זה מה שגרם לצחוק. עכשיו, הוא לא כתב את זה בתור בדיחותא. זה מרבותינו הראשונים. אף לבפלא. הוא אומר, הסתמך על פסוק. רק מה? ראיתי שכתבו עליו, שכנראה הוא לא זכה לאישתו. זאת אומרת, אם הוא כתב כזה חידוש, אף על פי שהוא הסתמך על הפסוק, אל תדון אותו. אל תדון את חברך עד שתגיע למקום. בכל מקרה, זה רבותיי, לא להלכה למעשה. בסדר?